שבת שלום עם ישראל. מאיר מכוח 100. שלום לכולם. ערב פרשת דברים. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בפרשה הזאת, ואני אקריא לכם. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. לא תכירו פנים במשפט, כקטון, כגדול, תשמעון. לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא, והדבר אשר יקשה מכם, תקריבון אליי ושמעתיו. לא תגורו מפני איש. שתדעו לכם דבר אחד, אחי עם ישראל, נמצאים אנו במלחמה קשה מול האויב, אשר מבחוץ. ויש גם רוחות רעות אשר נושבות מבפנים. עלינו להתחזק ולהתקרב ולהבין ולהתאחד כדי לנצח במלחמה הזאת. אנחנו לא מתכוונים לשתוק. נגמרו הימים שהפסקנו ואנחנו שותקים. נגמרו. אנחנו נעמוד על האמת ואנחנו נלחם עליה ואנחנו כאן בשביל החברים שלנו. ואני מבקש מכל עם ישראל, יום ראשון בשעה 4 בצהריים, בית ליד, תבואו לתמוך בנו. אנחנו צריכים אתכם. כל עם ישראל באשר הוא. תודה רבה.